קריאת הניילונים על ידי איתמר עם התחפושת. יאללה, קרא את הניילונים! תזרוק הכל על הרצפה, אחר כך נאסוף את זה. תלך מהצד השני. תעבור לצד השני. צד שני למעלה. כל הכבוד, איתמר. שם. תביא הכל, אני אשים על זה רגל. תמשיך. היינו צריכים להביא מספריים. תביא, שים פה. פה גמרנו? שם, שם, בצד ההוא. פה אין לך. יש לך את לראש. והדלת, בדלת. תיכנס, תעלה. יש עוד? צריך להביא את החגורה. החגורות הם שמו במה. זה הכי קשה. איך מציעים לך? אל תפחד, תקרא אותו. תיזהר מגוביה.